אני רוצה לגעת בשרת ההסברה. אני כתבתי בזמנו, עוד לפני בכלל שדובר על המינוי של גלית, של השרה גלית דיסטל אטבריאן, אמרתי, אם יש שרה שאני אוסר, שאני רוצה לראות, זה שר הסברה. וקפצו עליי ואמרו, למה? יש שר חוץ. ולדעתי, זה ממש לא אותו דבר ונצרח. אתה שהיית ראש מערך ההסברה הלאומי, יכול לצדד בצד של מינוי שר הסברה או שרת הסברה? אז תראי, זה מאוד תלוי איזה סמכויות היא תקבל, איזה תקציב, איזה משרד. יש פה הרבה פרמטרים שהיא בעצמה אומרת שהם עדיין לא ברורים. זאת אומרת, היא בונה את המשרד ונראה מה יצא בסוף. מה שקרה להסברה, זה, לרוב הסברה זה מונח שמשמש כלפי חוץ, זאת אומרת, הסברה לעולם, אבל כמובן שמשרד הסברה עושה גם בהסברה כלפי פנים. מה שקרה להסברה שהיא פוצלה בין הרבה מאוד יחידות, וכל שר לקח איזה חלק קטן, כי זה תקציבים וזה ג'ובים ודברים מהסוג הזה, ואין שום מקום אחד בממשלה שיודע להציג לציבור את עמדת הממשלה, את הנימוקים של הממשלה, והדברים האלה נפלו בין הכיסאות הרבה פעמים, כשנתניהו היחיד שהיה מנסה מדי פעם לעשות איזושהי הסברה. לכן אני חושב שזה צעד שיכול להיות טוב, אבל עוד פעם, זה כרגע פלואידי, גלית אומרת שעוד אין לה תקציב, עוד אין לה משרד, עוד אין לה אנשים, אז ברור שבמצב הקיים זה, אנחנו עלולים עוד למצוא את עצמנו במקום שבו ההסברה פוצלה עוד פעם, עכשיו היא גם פוצלה למשרד ממשלתי, ועדיין אין לה מספיק בשביל לעשות משהו. אז אני מחכה, מה שנקרא, the jury is still out, אני עדיין מחכה לראות איפה המשרד הזה, איך הוא יצמח ואיזה סמכויות הוא יקבל. אלוהים שומעת את השיחה הזו, בעזרת השם. מה היית מייעץ לה? שלושה צעדים ראשונים, החלק המכריע ביותר שהיא צריכה לנקוט, משהו מיידי שחייב לקרות. כרגע, האישו הכי גדול כרגע זה הרפורמה. דרך אגב, זה די מקרי. זאת אומרת, אם היו עושים רפורמה אחרת, אז השמאל היה קופץ על הרפורמה השנייה. אבל מה שהייתי מייעץ לה בתור צעד ראשון, זה לדאוג לזה שההסברה יהיה בשלב התכנון כבר של כל פעולה ממשלתית משמעותית. היא, כמו עם הרפורמה, אנחנו בעצם, ההסברה מגיעה אחרי הרפורמה. זה קצת too late, כבר השמאל, בקרב על התודעה שהוא מנהל, הוא כבר יש לו הישגים. למשל, הוא מיתג את זה, ההפיכה משטרית. אנחנו קוראים לזה רפורמת לוין. רפורמת לוין זה שם גרוע מאוד. הוא לא מסביר את הרציונל שלה. השם בדרך כלל צריך לתת איזשהו פשר לצעד שאנחנו עושים. אז בעניין הזה, הסברה הייתה צריכה להיות בצד הראשון. ברגע שלוין חשב שהוא רוצה להיות שר משפטים, חשב שהוא רוצה להיות רפורמה, רוצה לחולל רפורמה, היה צריך להיות שם כבר חלק מהסברה, זה היה צריך להיות חלק מתהליך הבנייה. פוליטיקה היא אירוע ציבורי. אנחנו חייבים, כל פוליטיקאי חייב לזכור. בסוף הציבור צמא למוצא פיו. הציבור רוצה להבין למה אתה עושה מה שאתה עושה, וזה לא מספיק לעשות. צריך גם לתת לציבור את ההבנה של המעשה, וזה התפקיד של הסברה, ופה אני חושב, מה שהייתי אומר לגלית, הכי חשוב להפוך להיות חלק אינטגרלי מפעילות הממשלה כבר בשלב ההתהוות. זה מאפשר לממשלה לעצב את ההבנה הציבורית, ולא לרדוף אחרי כל הזמן אחרי מה שהשמאל עושה, בהצלחה מרובה, כי יש לו הרבה כלים והרבה ניסיון בזה, לעיצוב התודעה שהוא כבר עשה. אתה צריך להיות שם בהתחלה, אתה צריך להיות חכם מראש. להיות זה שיוזם בעצם, ולא זה שמגיב אל הטענות שמופנות בדיוק. אחרי שזה מתפרק. אוקיי. בדיוק. יש, רוצה... יש בפוליטיקה הישראלית איזה מין תחושה שעושים ואז מסבירים. לא, אוקיי. זה לא עובד ככה, זה לא חכם לעבוד ככה. אתה עושה ומסביר במקביל, זה בא ביחד. הפעולה שלך כבר מלווה בהסבר. אתה לא נותן לצד השני להסביר אותך ואז מגיב לא. זו טעות פוליטית מאוד מאוד קשה.